גיא מן, אפשר לחזור אליך עוד שתי דקות? שישה לה, נקל לחדש. כאילו בכניסה איפה שהמקדונלד. כאילו לא איפה שהביג, אלא הבא, כן. אדם, אתה רגיל מיוטיוב, אדם. לא יודעת, איפה שהביג, יש מגדל כזה שכתוב עליו ביג. כי יש תקן, יעני. סוף! זהו, אז איפה שהתחנת אוטובוס? ביי! ביי. Bye.